לולי. איזו חיה נפגוש היום? היום נפגוש צב. שלום צב. תראו איזה שריון יש לצב על הגב. השריון הוא הבית שלו. היי, לאן נעלם הצב? איפה הרגליים שלו? ואיפה הראש שלו? הנה הוא. הצב התחבא בתוך השריון שלו. השריון הוא הבית שלו. איפה הצב? קוקו, צב. איפה הצב? קוקו, צב. הצב הולך לאט כל כך. ארבע רגליים, זנב, שריון יש לו על הגב, הולך לאט לאט לאט. כולם יודעים, זה צב. לאן הולך הצב? מי יודע איפה הצב אוהב להיות? בשדה. הצב אוהב להיות בשדה. תראו, הצב מתחבא. השריון שומר עליו. עכשיו אפשר לצאת. הנה הצבה. הצבה היא בת הזוג של הצב. שלום צבה. שלום צב. הצב והצבה יוצאים יחד לטיול. לאט, לאט. יש פה אדמה. מה הצבא רוצה לעשות באדמה? הצבא חופרת גומה באדמה כדי להטיל בה את הביצים שלה. אחת, שתיים, שלוש. הצבא הטילה שלוש ביצים. הצבא מכסה את הביצים באדמה. בעוד כמה שבועות יבקעו מהביצים הצבים הרכים. לאן הצבא הולכת? אולי היא הולכת לאכול. מה צבים אוכלים? ירקות. צבים אוהבים לאכול ירקות. הנה מלפפון. והנה גם פלפל אדום. בתיאבון צבים. הצבים ודאי כבר עייפים. היכן הם ילכו לישון? בבית שלהם, בתוך השריון. לילה טוב צבים. לגינה הגיע צב עם הבית על הגב. הוא נכנס ויוצא, ירקות הוא מוצא. הוא נכנס ויוצא רק כשהוא רוצה.